זה חוסם העורקים הישראלי, חוסם העורקים LST, והוא חוסם העורקים היחיד בעולם שמסוגל לעצור דימומים גם משטח הגפה וגם מאזורי מעבר כמו הכתף או הירך העליונה, כולל מקרים של קטיעות גפה מלאות, וכל זה במוצר אחד, פשוט, קטן, קל ופרקטי. במקרים של פציעות גפה, חוסם העורקים LST מונח ללא פינה לחץ ומתנתק במשיכה פשוטה, ונניח את חוסם העורקים מעל מקום הפציעה, ממש כמו חוסם העורקים הרגיל. נסגור את הרצועה חזק ונסובב את הידית עד לעצירת הדימום. כמובן נקבע לאחר מכן את הידית ואת הרצועה, ואפשר לחתוך את הרצועה בקבקוב המסומן לפינוי חלק. במקרים של פציעות באזור הירך העליונה, מניחים את חוסם העורקים LST כשפין הלחץ מחובר אליו. פין הלחץ מתחבר לחוסם העורקים LST באמצעות סיבוב פשוט של 90 מעלות. לאחר מכן נניח את חוסם העורקים LST כשפין הלחץ מפעיל לחץ על עורק הפמורל. נניח אותו מעל עצמות האגן, כשפין הלחץ פונה לכיוון העורק, נסגור את הרצועה חזק ונסובב את הידית עד לעצירת הדימום. כמובן נקבע את הידית, נרשום את השעה וכל הדברים הרגילים. זה בעצם מחליף לנו נקודת לחיצה בעורק הפמורל. במקרים של פציעות כתף או במקרים של קטיעות יד מלאות, נשתמש בחוסם העורקים כשפין הלחץ מחובר ומפעיל לחץ על העורק התת בריחי, עורק הסאב קלוויקולה. ניקח את הרצועה ונעביר אותה דרך החגורה של הפצוע. ונסגור אותה חזק. ברוב המקרים אפילו לא צריך לסובב את הידית, מספיק משיכה חזקה ברצועה וכבר הדימום נעצר. במקרים שאין לפצוע חגורה, אנחנו נשתמש בחוסם עורקים נוסף, כדי שיחליף לנו בעצם חגורה. את חוסם העורקים הנוסף נניח באזור שמתחת לצלעות, או באזור החגורה. בצורה כזאת, וניקח את חוסם העורקים הראשון, ונפעיל באמצעותו לחץ על העורק התת בריחי. נעביר את הרצועה דרך חוסם העורקים, ונסגור אותה חזק. זהו, בשלב הזה פצוע עם פציעת כתף או קטיעת יד מלאה, מוכן לפינוי והדימום נעצר.